אנשים רק מדברים, נו איזה חתיכנים, על עצמם ולא על אחרים. הפוצ'ים, פוצ'ים, פוצ'ים, הדודל אמת, אנחנו מהחנחן, שינרו למען, עד שינרו למען, שינחנו למען, שינרו למען, שינרו למען, שינרו למען, שינרו למען. יוחאי! סופרבוק? כן, מה אתה עושה בעיר גדולה? אני אסתם את הסקנה בקטנה. טוב, אתה מפריע לי. במה? אני הורסת את העולם! אני לא צריך לעשות את זה! פעם! טוב, אני הולך. לאן? להשתלט על העולם. אה, ועוד דבר. מה? יש לי אוהב חדש. מה? בתפקיד סופרבוק שי לוי, תפקיד אסאסה ניצן לטרי, אני לא אהבתי. בתפקיד הראשון